שלום לכם. בסרטון הבא אני הולכת לדבר על דיכאון, איך לצאת מדיכאון, איך לעזור לעצמכם לצאת מדיכאון, איך לעזור לעצמכם להתמודד ולהתגבר על הדיכאון. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. דיכאון. אחד הדברים הכי נפוצים שיש היום בעולם באופן כללי. לא רק בישראל, גם בארצות הברית, גם באירופה, בכל מקום, דיכאון הפך להיות ממש תופעה מאוד שכיחה. הרבה אנשים סובלים מדיכאון, הרבה אנשים נוטלים כדורים נגד דיכאון, וככה שואלים את עצמם, כל החיים אני אצטרך לחיות עם זה? אז אני רוצה לתת לכם כאן כמה טיפים שיכולים לעזור לכם להתמודד עם הדיכאון ולהתגבר עם הדיכאון. חשוב לי להגיד שהטיפים האלה הם לא תחליף לייעוץ מקצועי, הם לא תחליף לכדורים פסיכיאטריים, הם לא תחליף לפסיכיאטר והם לא תחליף לטיפול. כשאנחנו נמצאים בדיכאון, חשוב שיהיה איש מקצוע שילווה אותנו. חשוב מאוד, מכיוון שדיכאון מטשטש לנו את החשיבה, מטשטש לנו את המוח, ולפעמים הוא מעוות לנו את החשיבה, פתאום אין לנו חשק לעשות דברים שאהבנו לעשות, הוא משנה לנו את החשיבה, ולכן חשוב שיהיה איש טיפול מקצועי שילווה אותנו, כדי שהוא יוכל לפקח עלינו ולראות אם יש איזה שהם נורות אדומות, דגלים ככה שצריך לשים לב ולבדוק אותם ולבחון אותם, שבעצם הוא יוכל לרפד אתכם ולהוביל אתכם ולעזור לכם לצאת מהדיכאון בצורה הטובה ביותר. אז אני ממליצה באופן אישי לכל מי שמתמודד עם דיכאון לגשת לאיזשהו טיפול, למטפל, זה יכול להיות פסיכולוג, פסיכותרפיסט, אפשר לבקש דרך הקופת חולים, בעצם טיפול בשיחה, מישהו לדבר איתו שיעזור לכם להתמודד עם הדיכאון. בנוסף, מי שסובל מדיכאון מאוד קשה, אני כן ממליצה לבדוק לגבי כדורים פסיכיאטריים, לגשת לפסיכיאטר, לאבחון, לשמוע את ההמלצה שלו ומה הוא אומר. ועכשיו אני רוצה לשתף אתכם באיזה מחקר ששמעתי עליו וקראתי אותו מאוד מאוד מעניין, שמדבר על ייצור תאים חדשים במוח. זה מתחיל מתוך זה שרופא שמטפל בסרטן, אחת המטופלות שלו נרפאה מסרטן, ועדיין נשארו לה תסמינים, המשיכה לפתח עוד תסמינים של דיכאון. הוא לא הבין איך זה הגיוני, היא נרפאה מהסרטן, יצאה מהסרטן, ועדיין יש לה תסמינים של דיכאון. איך היא יכולה להיות בדיכאון שסוף סוף היא בריאה? והוא ככה סיפר את זה לחברה שלו, שהיא איזו ידידה, קולגה שהיא חוקרת מוח, והיא אמרה לו, בטח, זה הגיוני. מכיוון שבמהלך הזמן שהייתה חולה, המוח שלה הפסיק לייצר תאים חדשים, בגלל שהייתה בלחץ, בגלל המצב הרפואי, בגלל הטיפול. הוא בעצם ייצר כמות מאוד מאוד נמוכה, ולכן כרגע היא חווה דיכאון. נכון שככל שאנחנו גדלים, המוח שלנו בעצם מפסיק להתפתח, כן, זה בסדר, אבל יש איזשהו חלק בתוך המוח שאחראי על הרגשות שלנו ואחראי על המחשבות, והוא עדיין המשיך לייצר תאים חדשים, פחות ממה שהוא עשה כשהיינו צעירים יותר, ככל שאנחנו מתבגרים הוא מייצר פחות, אבל אנחנו יכולים לעזור לו כן להמשיך לפתח, וכן להגביר את ההתפתחות ולבדוק מה עוזר לחלק הזה, כן לפתח עוד תאים חדשים, ומה פוגע בייצור התאים החדשים. כשהמוח בעצם, החלק הזה, מפסיק לייצר תאים חדשים, או שהוא מייצר פחות, אנחנו כנראה נחווה דיכאון ותסמינים של דיכאון. אז את הטיפים האלה אני מביאה, טיפים שיכולים לעזור לחלק הזה לייצר עוד תאים חדשים. זה לא אומר שישר תחוו שינוי, אלא כמו שאותה חוקרת מוח אמרה, בעצם הם עוזרים לייצר עוד תאים, ועם הזמן בתהליך בעצם היא תחווה שיפור. אותה אישה שהבראה מהסרטן תחווה שיפור בתסמינים של הדיכאון.
כי בעצם היא תעזור ככה למוח שלה לחזור לפעילות שהוא היה אמור להיות בה, לשלב שהוא היה אמור להיות בו. אז בואו נתחיל. מה הדברים שעוזרים למוח, לחלק הזה, לייצר עוד תאים? קודם כל, לימודים. ברגע שאנחנו לומדים דברים חדשים, אז זה עושה טוב. זה מייצר לנו עוד תאים חדשים במוח שעושים לנו טוב. עוד דבר שיכול לעזור לנו זה ריצה. עשו בעצם מחקר על עכבר מעבדה. ברגע שהיה לו גלגל ריצה והוא רץ בו, ראו שבמוח שלו מיוצרים עוד תאים חדשים. ברגע שהוציאו את הגלגל, ראו שכמות התאים החדשים פחתה, ממש קטנה. המוח ייצר פחות תאים. אז ככה גם ריצה היא מגבירה את ייצור התאים במוח. באופן כללי, האמת שכנראה מסיקים מזה שכל פעילות ספורטיבית שמריצה את הדם למוח כנראה יוצרת את אותו אפקט ולאו דווקא ריצה באופן ספציפי. עוד דבר שככה מעלה את אותם ייצור של אותם תאים במוח זה קיום יחסי מין. גם זה משפיע. עוד דבר שמשפיע זה קלוריות. בעצם אכילה של קלוריות, בעצם מאזן קלוריות יומיומי שהוא מאוזן. זאת אומרת שלא יום אחד אני אוכלת רק 1,000 קלוריות וביום אחר אני אוכלת 2,000 קלוריות. אלא שאני אוכלת בערך את אותה כמות של קלוריות כל יום. בואו נעבור לדברים שיכולים לפגוע בייצור הזה של התאים. אז קודם כל, אתנול, שזה החומר שיש באלכוהול. אלכוהול בעצם פוגע בייצור התאים האלה, זאת אומרת שאנחנו נייצר פחות. דבר שני, לחץ. כשאנחנו נמצאים בלחץ, בעצם המוח שלנו מייצר פחות מהתאים האלו. עוד דבר, בעצם חוסר בלנס בשינה. זאת אומרת שאנחנו ישנים מעט מדי או יותר מדי ולא בשעות קבועות. בעצם כשאנחנו משבשים את השינה שלנו, המוח שלנו מייצר פחות תאים חדשים. אלה הדברים של מה כן ומה לא. ואם אנחנו נעזור למוח שלנו לייצר עוד תאים חדשים, אנחנו יכולים לעזור לעצמנו להרגיש יותר טוב. כמובן, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא תחליף לטיפול, זה לא תחליף לכדורים פסיכיאטריים, זה בעצם עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לעצמנו להרגיש הרבה יותר טוב. אם אנחנו נמצאים בדיכאון קל, יכול להיות שאם רק נעשה את הדברים האלה, אנחנו כבר נרגיש איזשהו שיפור, ואז הייתי ממליצה באמת לעשות כושר, לא להתחיל ישר כל יום ריצה של שעה, אם מעולם לא רצתם, בואו נעשה את זה הדרגתי, שגם יהיה לנו בריא פיזית. לאכול מסודר, לעשות איזשהו תפריט אוכל מסודר, איזושהי שגרת יום מסודרת, שאני יודעת מה הולך להיות היום, שעות שינה, קבועות ויציבות, ולתדלק את עצמי בדברים טובים, לשים לי מוזיקה טובה, לעשות לעצמי אמבטיה כיפית, להשקיע בעצמי, להדליק נרות, להשקיע בעצמי בארוחות, אף על פי שאין לי חשק ולא בא לי, ובא לי רק להשתבלל במיטה עם הטלפון ולא לעשות כלום, אז דווקא לעשות את ההפך, את האנטיתזה של זה, ולהשתדל להיות פחות בטלפון, כי כשאנחנו בטלפון אנחנו רואים את כל האנשים השמחים והמצליחים ולכולם טוב, ורק אנחנו ככה ברע ושום דבר לא הולך לנו ואנחנו מרגישים על הפנים. אז עדיף ליצור דיסטנס בין זה, ודווקא להתרכז יותר בלהשקיע בעצמי, בלטפח את עצמי, בלשים לעצמי מוזיקה שאני נהנית ממנה, בלשים לעצמי נרות, בלשים לעצמי ארוחה טובה, לרוץ, ולהימנע מדברים שיכולים לפגוע בזה, שיכולים לפגוע בי, כמו לחץ, כמו מחסור בשינה, שינה לא טובה, אלכוהול, אגב גם עישון, וזהו, פשוט להשתדל להיות הרבה יותר בריאה, גם בגוף וגם בנפש, עד שאני אוכל להתאזן ולצאת מזה לפחות. אני מקווה שזה נתן לכם ככה טיפים וכלים שיעזרו לכם. אם יש לכם עוד שאלות, כתבו לי עכשיו כאן בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. וכמובן, אם עוד לא נרשמתם כמנוי, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!